הופיע עכשיו שקף מאחוריי, שמראה נתונים מארצות הברית על נשים שהולכות ללמוד את מדעי המחשב. והוא מראה תופעה מאוד מעניינת. מ-1984 התחיל קיפאון בהרשמה של נשים ללימודי המחשב, ואחר כך ירידה מאוד מאוד תלולה, למרות שכמו שאתם רואים, במקצועות אחרים של מדעי החיים היו עליות, ברפואה, בביולוגיה, בכימיה, היו עליות. זה שקף שנלקח מתוך כתבה ב-NPR האמריקאי, והעיתונאית שמאחוריו תהתה מה הסיבה לירידה הפתאומית הזאת לפנת 1984. ואחרי מחקר של כמה שבועות היא הגיעה למסקנה שאחת הסיבות העיקריות לדבר הזה היא הכניסה של המחשב הביתי. גלית דיברה קודם על ברביות, אז המחשב הביתי כשהגיע לבתים בתחילת שנות ה-80 שווה כצעצוע לכל דבר, אבל הוא שווה כצעצוע לבנים. זה היה משהו שקנו לבנים. מה שקרה זה שבנים קיבלו צעצוע בגיל צעיר, וכשהם הגיעו אחר כך לקולג'ים, לקורסים של מדעי המחשב, הייתה להם איזושהי פמיליאריות עם הכלי הזה. נשים א', לא הייתה להם פמיליאריות עם הכלי הזה, פחות נרשמו למדעי המחשב, אבל גם כשהם הגיעו, הם הרגישו שמדובר בממלכה של גברים. להם כולם יש ניסיון, והם כשהם הראו יד בשיעור ושאלו שאלה, שאמורה להישאל בקורס מבוא למחשבים בשנת 1984, 85, 86, הם קיבלו תגובות מהמרצים, את אמורה לדעת את זה כבר. אז זאת אנקדוטה מעניינת לגבי לימודי המחשב, ואני רוצה להתחיל, אם התחלנו עם מחשבים ולימודי המחשב, אני רוצה להתחיל עם שאלה ללי, שאחראית גם על שילוב נשים בטכניון, וגם על פרויקט משותף שיש לכם עם קורנל טק האמריקאי. אז הייתי שמחה לשמוע מה עושים בקורנל טק האמריקאי, מה זה הפרויקט הזה, ומה באמת ההבדלים בין מה שקורה בארצות הברית למה שקורה בארץ כרגע, באקדמיה, בקבלה של נשים ללימודים גבוהים. תודה. אז אולי, אז אני באמת חברת סגל בפקולטה להנדסת חשמל בטכניון, אני לא אחראית על קידום נשים בטכניון, אני אחראית על קידום נשים אצלי בפקולטה. ובאמת הייתי שנתיים בקורנל טק, שזה קמפוס שהוקם בשילוב קורנל והטכניון בניו יורק, כששמו שם על הדגל קשרים בין האקדמיה לבין התעשייה. אבל באופן כללי, לעומת מה שרואים בארצות הברית, לעומת מה שרואים פה, זה ששם בצורה מוצהרת אומרים, אנחנו רוצים גיוון, אנחנו רוצים נוכחות נשית, ואנחנו עושים את זה בצורה מפורשת ופתוחה על השולחן, מה שבארץ בדרך כלל יש סירוב. אני לא באה עכשיו להגיד מה עדיף, רק מספר לכם מה ההבדלים. אז למשל, בארצות הברית, אם יגיעו שני מועמדים שווים, אחת גבר ואחת אישה, במקומות רבים יבחרו באישה. יקימו תוכניות אינטרנשיפ, מלגאות וכולי לנשים בלבד. יקימו תוכניות לסטודנטיות, קורסים לסטודנטיות נשים בלבד, כל מיני רעיונות, הקאתונים, הכשרות וכולי. אני יכולה להגיד לכם שבניסיונות דברים שלמשל הרצתי בטכניון, לפעמים קרה שאמרו לי, מה פתאום אסור לבנים לבוא? אז בארץ לא רק שלא מתעדפים, אין מצב שיגידו בוא נעדיף מישהי כי אישה, גם תוכניות לנשים לפעמים נתקלות ב... למה עשית תוכנית לנשים? למה לא תוכנית לג'ינג'ים? ואולי תוכנית לבעלי משקפיים? למה לקדם נשים? אז תגובות כאלה מגיעות, ואם מסתכלים בארצות הברית, מה שרואים באופן כללי זה שמקומות שבחרו ביוזמות שכאלה, ולא משנה מה היוזמה, אם זה קורסים לבנות תיכון, אם זה הרצאות, אם זה מלגות לתארים מתקדמים, כמעט כל יוזמה שלוקחים מעלה את אחוז הסטודנטיות שבאות ללמוד ובחורות להמשיך הלאה. אז אני בעד לעשות תוכניות כאלה שונות ומגוונות, ואנחנו פתוחים לזה בפקולטה. תודה. עוד נתון מספרי קטן, הנתונים נכונים ללפני שנתיים. נכון, לפני שנתיים 35 מכלל המועסקים בהייטק הישראלי מועסקות, אבל מתוכן חלק גדול בתחומים רכים. מבחינת מי שעושה את המתכנתות, אנחנו מדברים על 20 ומשהו אחוז בלבד. שלומית, את הגעת לאינטל לפני 28 שנה, את ותיקת ההייטקיסטיות בפאנל הזה. אם אנחנו מדברים עדיין היום בשנת 2017 על שליש מהנשים בהייטק, מה השתנה ב-30 שנה האחרונות? מה לא השתנה מספיק?
בוקר טוב לכולם קודם כל. אז אני חושבת שכן יש שינוי בהייטק, 30% זה מספר היום. כשאני התחלתי מן הסתם לא היה כאלה אחוזים. השינוי בעצם קורה על ידי יוזמות מקומיות של המקומות העבודה השונים. ואני מאמינה שמה שצריך זה בעצם לראות את היתרונות, מה מביא לנו דעה אחרת. בדרך כלל מישהו שונה בתוך הקבוצה מביא דעות שונות, דעות חדשות, מאפשר לנו לראות את הדברים מכיוון אחר ומצליחים יותר. ומה שאני בדרך כלל מנסה להסביר למנהלים שלי ולשכנע אותם, זה להראות להם למה יהיה יתרון שיש שונות בתוך הקבוצה. איך זה יביא ביזנס יותר טוב, וזה עוזר לאנשים להיות יותר פתוחים ובאמת לקלוט. אני פחות מאמינה במה שנקרא אפליה מתקנת, כי רק בגלל שאישה צריכה לקבל, אני לא רוצה להתקדם כאני אישה, אני רוצה להתקדם כאני טובה. ולכן דרך ההבנה של היתרון שזה נותן, ככה באמת אפשר להצליח ולקלוט יותר ויותר נשים. ויש עוד מקום לעבוד על זה. אפרופו מה ששלומית אמרה, מחקרים מראים יש 15% יותר גידול בתפוקה ותשומות כשאין סגרגציה, בין שחורים ללבנים, בין גברים לנשים, זאת אומרת, ככל שיש יותר דיברסיטי, מוכח יש יותר תפוקה. אבל אם אנחנו באמת העלינו את הנושא של המחקרים האלה, אני רואה שעדי מנפנפת שם על זה, אז בואי אני אתן לך להגיד מה שאת רוצה, ואז אני עוד שאלה בנושא. אני, האמת היא, הסקר שרד בהתחלה הוא מרתק בעיניי. זה שהלכו ובדקו למה הייתה ירידה בכניסה של אנשים למדעי המחשב, והמחשב האישי היה התשובה. אני חושבת שהרבה פעמים כשיש בעיה אנחנו חושבים איך פותרים אותה, אנחנו חושבים מה הסיבות או מה החסרונות בלא לפתור אותה, אבל על זה אנחנו נדבר הרבה. אבל אני חושבת שאחת השאלות הכי חשובות זה למה היא קורית, ואנחנו לא מספיק שואלים למה. למה? וכשנותנים תשובה לשאול עוד פעם למה, וכשנותנים תשובה לשאול עוד פעם למה, עד שמגיעים לרוט קוז. אז אני רוצה רגע דקה לשאול כאן בקהל, למי יש בנות בבית? אוקיי, אז אתם זוכרים את הרגע הזה שהמדפסת, עזבו את המחשב האישי, המדפסת בבית לא עובדת, נכון? מעצבן. אז עכשיו אני רוצה לשאול ובכנות, כמה מכם שלחו את הבן שלכם לתקן את המדפסת, וכמה מכם שלחו את הבת שלכם לתקן את המדפסת? אני חושבת שזה עוד אפילו לפני המחשב האישי, זה מתחיל בכיסא שנשבר, זה מתחיל בעץ שצריך לטפס עליו כדי להוריד את הכדור, ואיך אנחנו מגדלים את הבנים שלנו בסביבה שהיא חודרת, או שהיא חדורת מטרה, שהיא נחושה לפתור בעיות גם טכנולוגיות וגם טכניות, ועד כמה אנחנו מגנים על הבנות שלנו ואומרים להם לא לטפס אל העץ, כן, אולי פלו. אני רוצה אולי משהו לומר, לשנות תרבות ייקח זמן, קצת קשה, אבל דברים שבינתיים נראים כעובדים, בהינתן איך שהתרבות שלנו מתקיימת ואיך שבנות גדלות ואיך שבנים גדלים, אז בכל מיני מקומות פתחו באמת תוכניות לימודים ששווקו באוריינטציה שמעניינת. בואו למשל ונעשה אפליקציות לעזור לילדים עם מוגבלות, נתן פתרונות למצוקת מזון בעולם שלישי, דברים שאיכשהו נוטים לדבר יותר לנשים, ואז כשהכלי שצריך להשתמש בו הוא תוכנה, אין בעיה. לא מפחדות בכלל. סבבה, צריך ללמוד מדעי המחשב, אני אלמד מדעי המחשב ואני אעשה את מה שצריך. אז ככה בדרכים עקיפות, בהינתן מה שיש, אפשר לעשות הרבה. הדבר, מה שאני כן מסכימה, כמו זה נכון, זה יהיה מעולה אם דברים ישתנו, זה לא יקרה כל כך מהר, אבל כל אחת מפה אני מתארת לעצמי שיהיה איזשהו רול מודל. אני יכולה להגיד לכם, כלומר, אנחנו מדברים הרבה פעמים במספרים קטנים, כלומר, אנחנו בפקולטה שלי להנדסת חשמל יש 5 חברות סגל, זה מתחת 10%. כשאתם רואים ילדה, נערה מוכשרת, תזמו, אל תחכו שהיא תפנה. אבל אני שנייה דקה לפני, עזבו כשאתם רואים ילדה ונערה מוכשרת, זה מתחיל בבית שלנו. אני רוצה להגיד לכם שהמון מהחברים הכי טובים שלי, המון מהחברות הכי טובות שלי, עדיין מגדלות את הבנות שלהם בסביבה הרבה יותר מדי מוגנת, ופחות שולחות אותם לתקן את המחשב כשהוא נשבר. אז אני מפרע לך פיאנה שנייה, זה פשוט יושב בי. ידעתי שאני אהיה מיותרת באיזשהו שלב. לא, חשוב כאילו זה. קודם כל, כן חשוב להכיר מספרים וכו שכולם ידעו.
כן, 25% בערך מהנשים, זה על פי, זה על פי נתונים של משרד האוצר, הייטקיסטיות, לא תמך, לא זה, הייטקיסטיות, כותבות קוד, רק נשים. סבבה, זה כולל, זה כולל חרדיות וזה כולל ערבים. כשזה יורד ליזמות, אנחנו מדברים על 9%, וככל שהן מגיעות לכמה שיותר גיוס כסף, זה עוד יורד לשלבים יותר מתקדמים, זה הולך ופוחת, ופיונה יכולה לדבר על זה הרבה יותר ממני. אבל כן, אני כן מאוד מתחברת למה שעדי אמרה, חייבים לרדת לרוט קוז. כי כשמסתכלים לרוט קוז, תורידו הפרשי... הפרשי שעות עבודה. כאילו, למה בעצם אנחנו לא רואים נשים בהייטק? אז נגיד, הפרשי שעות, סטריאוטיפים מגדריים, בסדר? נוריד קשיים להסתגלות בכל מה שקשור למשפחה. דרך אגב, את אותו מספרים רואים בארצות הברית. אחרי שאנחנו רואים 25% מהנשים משתתפות בשוק העבודה ההייטקיסטי, במהלך החיים שלהם 57% פורשות. בסדר? זה מתחבר לסיפור של המשפחה. אז כשאתם מורידים את כל האלמנטים האלה, בסדר, סטטיסטית, נשאר 20% לא מוסבר למה יש אפליה בין נשים לגברים. אבל גם הרוט קוז המקורי, ופה כן אני מאוד מתחברת אלייך, נובע מאותם התניות מגדריות שמבוססות ומוחדרות גם לנו, גם לכל אחת מאיתנו, גם לדור הקודם, מההתחלה, מילודה. וכן, אנחנו צריכים לשנות את זה, וכן, אני לא חושבת שאנחנו צריכים להגיד, זה ייקח עוד הרבה זמן, כי אם אנחנו לא נחליט שזה הדבר הכי חשוב לנו, שאנחנו הכי רוצים לשנות, גם כלכלה, גם חברה, גם איך שאנחנו מתנהלות, גם איך שאנחנו מחנכות את הילדים שלנו, קרוס דה בורד, זה ייקח לנו 260 שנה. באמת, בדקו את הקצב, שינוי של לכיוון שוויון, מתי אנחנו נגיע היפותטית לשוויון מלא? 260 שנה. לא מחכה 260 שנה. אני רוצה שנייה להוסיף משהו. אני בוגרת... כן. אני בוגרת... אני רוצה שנייה, כי זה באמת, את סגרת את זה, מיכל, אז אני רוצה שנייה לקחת את זה לכיוון שאני התכוונתי. אני בוגרת 8200, יחידה שכבר המספר קצת שחוק, אבל בסופו של דבר, מי שלא יודעת, 50% מהיחידה זה נשים, 50% מהקצינים זה נשים, ועדיין אנחנו רואים שהמשפך הולך ומתכווץ עם נתונים מאוד מאוד דומים למה שמיכל אומרת, שבאמת מגיע לכדי מצב שכמעט ואין יזמיות מהיחידה, למרות שנקודת הפתיחה לכאורה היא הכי גבוהה והכי כדאית שקיימים שם. ואחד הדברים שנבדקו סטטיסטית, ואני חושבת שזה גם הסטריאוטיפ, אני חושבת שזה גם בא ממקום התעוזה. זה לא רק הסטריאוטיפ, זה באמת התעוזה. אנחנו חוששות יותר, אנחנו מחפשות יותר ביטחון לפני שאנחנו שמות את ה... באנגלית אומרים put your right foot forward, שמים את הרגל קדימה. אבל אחד הדברים שקורים שם, ויש הרבה מחקרים, ויש לי חברה טובה שמנהלת של אחד האתרים של חברה בינלאומית בארץ, אחרת לא כמוך, שאומרת שנשים, כשהן באות אליהן הרעיונות עבודה, תמיד שואלות אם יש משרת סטודנט פנויה. לא משנה כמה ההשכלה שלה גבוהה וכמה ניסיון יש לה, למה היא רוצה משרת סטודנט או משרת אם, בגלל שמראש היא מאוד מאוד חוששת מתעשיית ההייטק, כי זה בגלל הדימוי של ההייטק, שזו תעשייה יותר מדי תובענית, במקום, וזה נאמר פה במרמיזה עם המחשבים, זו תעשייה שלכאורה הרבה יותר מחבקת אם אתה רוצה שעות עבודה מהבית. אז אחד הדברים שרק רציתי להתייחס אליו זה נושא התעוזה. ב-8200 יוצאים 50%, אנחנו רואים היום המספרים המעודכנים הם סדר גודל של 24% מהסטודנטים, הם נשים במקצועות שאחר כך מגיעים להייטק, וכפי שמיכל אמרה, המשפך הולך וקטן, אני חושבת שהיום יש 7% נשים בהייטק. אבל אחד הדברים המרתקים שקרו לי לא מזמן, אני נקראתי לדבר לפורום הנשים של מוטורולה ישראל. היה יותר מ-250 מהנדסות בחדר. לא רואים אותם בסטארט-אפים, ולא רואים אותם בחוץ מתחילים חברות ומגייסים כסף, אבל הן קיימות. הן פשוט עושות את זה בדרך שלהן, ואנחנו, תפקידנו היא לעזור לזה לפרוץ החוצה ולהגיע לעוד מקומות בחברה. אז רק הערה אחת, אני הרציתי לבנות י"ב, שהן בדרך ל-8200, ואחת השאלות שהן שאלו אותי, אני עוסקת בחומרה, לא בתוכנה, אמרו לי, איך החלטת על כזה מקצוע גברי? שאלה ראשונה. אז אני אמרתי, בנות, חומרה זה בכלל לא גברי. זה הכל נורא קטן, נורא עדין, נורא מדויק. לא סוחבים שום דבר על הגב. זה מעניין אותי ולכן בחרתי בו. ואז המשכנו ככה עם השאלות. שאלה שנייה, הם אומרות, אבל איך את מסתדרת, למדת להיות כמו הם? שאלתי אותה, מי זה הם? הם. מי זה הם? הבנתי, אבל אנחנו השתעשעתי איתם קצת. ואז הם אומרות לי, הם, כל המנהלים, את צריך לצעוק, וצריך ככה להיות מאוד אגרסיבי. אמרתי, לא,
אני לא כמו הם, אני כמו אני. למדתי להסתדר איתם ולעבוד איתם, אבל אני לא השתניתי. אמרו לי כבר בהתחלה, את רגישה מדי? כן, אני רגישה מדי. וממשיכים הלאה. אבל אני לא כמו הם, ואני מאמינה שכל אחד צריך לדעת כמו אני, וככה באמת אני יכולה להתמודד, כי אני מכירה את האחרים. אז אני רוצה לשאול שאלה, יש לנו פה מובילות בחירות בתעשייה. ואחד הדברים שמדברים עליו היום, בעיקר בעמק הסיליקון בקליפורניה, בארצות הברית, זה שההייטק הפך להיות המנס קלאב החדש. ואם פעם היה ממש מועדון שנשים לא יכלו להיכנס, עכשיו יכולות להיכנס, אבל האווירה היא אווירת מנס קלאב, עם ההוואי, עם ההומור, בדיחות שרצות, זה לגמרי בדיחות של גיקים, הייטקים, בנים, לי יש בבית 3 בנים, זה לגמרי שם, והפעילויות, הם מגיעים למקומות כמו גוגל, אתה יכול לחיות בתוך המבנה ולא לצאת לרגע החוצה, הספורט שם, בכל מקום, גיימקיוב, והבן שלי עומד להתגייס, אמרו לו, כדאי לך ללכת לצוללות, יש שם אקסבוקס בצוללת. ככה מדרבנים את העניין. אז עכשיו, בתור... גם לא טובות לשחק באקסבוקס. סבבה, זה פחות נפוץ. בכל מקרה, מה שאני רוצה לומר, זה תיאוריה שעכשיו מתחילים לדבר עליה, שזה מין מנס קלאב, ושלנשים לא נוח בסביב, פחות נוח בסביבה הזו. אני רוצה לשאול אתכם, מה קורה אצלכם בחברות, ואיך משפיעים על זה שאישה, בחורה צעירה, תגיד, אני רוצה לעבוד פה, יהיה לי כיף. אני רוצה שנייה להצדיק את המשכורת שלי ולהוסיף כאן משפט לשאלה. אני כנראה כאן בשביל לזרוק את הסטטיסטיקות, אז אני אזרוק עוד סטטיסטיקה. מחקר משנה שעברה של הרווארד ו-MIT, גילה שספציפית בתחום היזמות וההייטק, כשנתנו למשקיעים ולאנשים מהתחום להאזין, רק להאזין לפרזנטציות, פרזנטציות שהוקראו בקול גברי, קיבלו בעשרות אחוזים יותר מדד של מהימנות. הם נראו כמו משהו שהולך לקרות, כמו משהו שכדאי להשקיע בו. נשים נדמה לי עמדו על משהו כמו 40 אחוז, גברים על 60-70 אחוז. אז באמת השאלה שלי, וספציפית לעדי ופיונה כאן שמגיעות מהתחום הזה, איך גורמים לדעות הקדומות האלה שמושרשות בנו כל כך עמוק, גם בנשים וגם בגברים? איך עובדים עם זה? שאלה קשה. אני מתלבטת ברגעים האלה כמה לתת תשובות שהן פוליטיקלי קורקט, אז אני אלך הלא. האמת, אני לא חושבת שזה מנס קלאב. ואני שומעת את הנתון של המחקר, ואני חוזרת ואני שואלת למה, והאם זה באמת כי יש דעה קדומה, או כי אולי נשים למדו להציג פרזנטציות פחות טוב מגברים לאורך השנים. ויכול להיות שהתשובה היא כי יש בייס לקול של אישה, יכול להיות. אבל אני חושבת שהגענו היום לשלב באבולוציה, שזה זמן לקחת אחריות, ולא לא לשים אותה על אחרים. ובלקחת את האחריות הזאת, אז אחד אני אגיד שאני מניחה שכל תחום בתחילת דרכו יש בו יותר גברים מאשר נשים, בגלל כל הסיבות שיש פחות מנכלים ממנכליות. אוקיי? זה אותן סיבות בדיוק, וכנראה שבהתחלה זה פשוט הפער הוא יותר גדול. אני יכולה להגיד שכשאני מסתובבת היום בוואלי, אני מרגישה סביבה שאמיתית מחפשת נשים ולא מוצאת אותם. כאילו, היא פשוט לא מוצאת אותם. ועל כל משרה שאנחנו פותחים, אין מספיק נשים. הן פשוט לא מגיעות להגיש מועמדות, אז אחר כך קשה לבוא בטענות למה אין 50% מהנשים מהנדסות, כשאין 50% מהמועמדות שהן נשים. זה תלוי בהגדרת תפקיד. כי אם בהגדרת תפקיד אנחנו רושים משרה מלאה, לא שעות גמישות, חייבים לעבוד 24/7, אז מראש היא לא מגישה. זאת אומרת, זה גם קשור, זה הכל ביצה ותרנגולת. אז הנה הגענו ללמה. גם אם את הדרישת תפקיד שלהן, את הדרישה שאנחנו, כשאנחנו רוצים לגייס, נחשוב שאנחנו רוצים לגייס נשים, אז אנחנו גם בהודעת, כאילו, ביקוש שלנו נתאים את עצמנו. אז מיכל, התשובה שלי תהיה, אז אוקיי, אז הנה, אז בתשובה ללמה, התשובה היא שאולי נשים בוחרות במשרות שהן משרות שמאפשרות גמישות, שזה כמובן
כמובן בחירה מאוד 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 נכונה וראויה לכל אחת שבוחרת לעשות אותה. וגם גברים צריכים לחשוב ככה, אחלה. דרך אגב. אבל אני לא מכירה הרבה מהנדסים שהיו בוחרים לא לקחת תפקיד משמעותי בחברה מהסיבות האלה. עכשיו, האם צריך לשנות את זה? כי הם צריכים לוותר על כוח. מי רוצה לוותר על כוח? זה מאוד פריבילגי להיות בעל כוח. אז אני אגיד קודם כל אחד. אני שואלת כאן, יש כאן הרבה מהנדסים, ופיונה אמרה את זה קודם. הייטק זה מקצוע שבסוף מאפשר המון גמישות. אז אני חושבת שלהבדיל מעריכת דין, ולהבדיל מרפואה, ולהבדיל מהרבה מאוד מקצועות אחרים, דווקא הייטק הוא מקצוע שמאפשר הרבה מאוד גמישות מהמכשיר הזה ומלפטופ שאפשר להסתובב איתו בכל מקום, אפשר לעשות את העבודה מהבית ובנסיעות. אז שוב, האם זאת באמת הבעיה שבמשרה כתוב 24/7? אני לא ראיתי משרה אי פעם בהייטק שכתוב שצריכים להיות זמנים ב-24/7. לא, אבל ראש המוזמין נותן לה וזה, אבל סורי שאני זה, אבל בעיניי כן. בסדר? כי לצורך העניין, אצלי הכי קל, כי אני באה מענף הפיננסים. ואז תמיד כשאני מדברת, אומרים, פיננסים, נשים, השתלטת לנו על הענף. סבבה, מלא מנכליות, וכאילו כל הרגולציה זה נשים, ובאמת המון המון נשים. אבל עכשיו אני שואלת אתכם, כמה יושב ראש דירקטוריון יש בכל חמשת הבנקים? אישה? עד לפני דקה אפס, עכשיו אחת, בסדר? מה היחס בבינלאומי, רית איזקסון? ועכשיו אני אשאל אתכם, כמה יש יחס נשים גברים בדירקטוריונים של פיננסים? וכמה בהנהלות? וככה אני אמשיך ואני אמשיך. זאת אומרת, במצב מושלם הייתי אומרת חצי חצי, אבל המצב לא מושלם. למה? כי עדיין המבנים החברתיים נשלטים על ידי גברים בדומיננטיות הגברית, במבנה החברתי הגברי, בצורה חברתית מיושנת, שלא עצרנו להסתכל עליה ולבחון אותה. גם נשים וגם גברים. אני יושבת פה ואני רואה רק נשים, ותכלס זה מעצבן אותי. כי צריכים לשבת פה גם גברים. גם לגברים, סבבה, שניים. לא, עוד 10, סבבה. סטטיסטית זה נמוך, למה? ואני מדברת על זה בתור אימא לילדים קטנים. שהקריירה שלה, שאני כן רוצה להיות בפסע קרייריסטי, ואני רואה שגברים לא עוצרים לחשוב ולשאול האם הנורמה הזאת מתאימה לי. סבבה, הם לא שואלים אותה את עצמם את זה, הם גם מפסידים, הם מפסידים את המשפחה שלהם, אז נשים מרוויחות מעט כי הן לא מתקדמות בקריירה, כי יש להם הבנייה כבר חברתית לצורה מסוימת של איך הן צריכות להתנהל, וגברים לא צריכים לחשוב, אז כן, אנחנו קצת רואים, דדיז די, יופי, כל הכבוד, אתה יוצא פעמיים בשבוע להוציא את הילדים שלך מהכאן, אבל זה לא מוסדר. אז אני הולכת לקחת קו אחר. כי אני בן אדם יותר אופטימיסט, אני באמת מאמינה, אני חושבת שמאז שאני זוכרת עצמי, ואני כבר איזה 20 ומשהו שנה בתוך התעשייה שלנו, באמת אף פעם לא עצרתי להסתכל מסביבי, תמיד היה, אוקיי, work hard, get there. אני לא, זה קצת שונה, כי אני מאוד משתעשעתי יותר עם הדורות החדשים, אבל אני תמיד עבדתי קשה, התברכתי כנראה בסביבה שתמכה, כל מקום עבודה שהייתי בו, בין אם זה היה בקלאריץ', בקור, והיום כבר הרבה מאוד שנים בסביבה הנפלאה ב-JVP. אבל באמת, אני לא עצרתי באדום. אני עבדתי מאוד קשה, אני לרגע לא עצרתי, הייתה הזדמנות, לקחתי אותה. אני חושבת שבעל הדבר שתמיד עשיתי, ואני מחנכת היום צעירות כשאני פוגשת אותן בבית ספר היסודי של הבת שלי, או בחטיבה של הבן שלי, זה לא לעצור, אם אנחנו יושבות ומחכות שיבקשו מאיתנו, זה לא יקרה. אנחנו צריכות ללמוד להעז, ותעוזה זה לא משהו שצריך לפחד ממנו, כי מקסימום טועים ומתחילים ומנסים עוד פעם. וזה משהו שאני מאוד מאוד מחנכת לעמוד על במות. אף אחת לא אוהבת לעמוד על במה, גם בנים לא אוהבים לעמוד על במה, אבל אם הרקע שלהם בא משמה, אז יש להם קצת יותר ביטחון. נכון, אבל אנחנו צריכות להיות ה-role models, ואנחנו צריכות לשנות את זה. החדר הזה, זה הדור שצריך להתגרום לדור הבא, שבחוץ לרצות להתקדם. אגב, להם יש הרבה, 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 הרבה פחות מגבלות ממה שלנו היו. הן באמת חושבות שהן יכולות לכבוש את העולם. אז אסור לעצור את זה, וצריך לקדם את זה. ואחד הדברים שאני זוכרת תמיד לאורך הדרך כאן, זה שיש בחוץ הרבה מאוד נשים. לא צריך שנייה להתבלבל ולחשוב שאין. יש נשים בעמדות מפתח, זכיתי לפגוש בלא מעט ארגונים בימי נשים, יש אותן. הקבוצות האלה של המנס קלאבס, אני כן רוצה להתייחס לזה. מנס קלאבס זה נכון, זה קיים עוד. אני זוכרת שהייתי קוראת בתור נערה ספרים של המאה ה-19 וה-20 על כל המנס קלאבס האלה באנגליה.
אבל היום אנחנו רואים את ההתעוררות של ה-Women's Clubs, ולא צריך להתבייש בזה, בגלל שאנחנו צריכות מעגלי תמיכה לקבל את הביטחון, לצעוד כל יום עוד צעד אחד קדימה. אני מנטורית היום באמת כבר בארבע קבוצות. זה קשה, זה לוקח הרבה מהזמן מהפנאי שלי, אבל אני רואה את זה כשליחות, בגלל שאני רוצה שהדור הבא תקום בבוקר, לא תסתכל ימין השמאלה, תסתכל רק על עצמה, ותרצה להתקדם ולא תראה חסמים. אני מאוד מסכימה, אני חושבת שזה תלוי בנו, וזה לא תלוי בו, בוא נחכה שהסביבה תשתנה, בוא נחכה שהעולם ישתנה. אנחנו, כל אחת, כמה שזה קצת, המספרים גדלים, צריכים לעשות. וכל מה שאנחנו עושים משפיע על קבוצה קטנה פה, ועוד קבוצה ועוד קבוצה, וזה ככה מתפשט. אני אישית מאמינה בעשייה יותר מלדבר על זה, ולכן אני חושבת שככה אנחנו באמת יכולים. ולעשות זה אומר כל אחת להעיז, לקחת, גם אם זה מפחיד, גם אם אני לא בטוחה. כמו שאמרתי, אני רגישה, אז כן, אז קרה שהמנהל שלי אמר לי משהו, וירדו לי הדמעות, ואני אספר לכם את האמת, הוא היה יותר נבוך ממני בסיטואציה, אז אמרתי לו, לא נורא, זה כבר יעבור לי, אבל זה בסדר, צריך להתנסות בזה, ולהמשיך הלאה, ולעשות, ואז זה מתקדם. אני רוצה רגע דקה לחזור למיכל, זה כזה מציק לי, שזה לא סגור לנו, אבל אני חושבת שיש משהו אחד שהוא... לא, לא מדברת על פייסבוק, מדברת על הוואלי. לא, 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 אני מדברת על הוואלי, אבל אני, אבל לא, לא פה בשביל להגן על הוואלי, יותר מעניין אותי, האמת היא תל אביב מאשר סן פרנסיסקו. אני חושבת שאחד הדברים שאנחנו צריכים להבין, אני חושבת שהוא קורה בהייטק כמו שהוא קורה, גם בתחום הפיננסי, למרות ההצלחות, וגם בתחומים אחרים. בסוף, אחד הדברים ששואלים למה ולמה ולמה, ומנסים להגיע לרוט קוז הזה, זה שיש לנו את היכולת לשנות היום, ולא בעוד 20 שנה. אני חושבת שאחד הדברים שרואים פעם אחר פעם, שהמקום הזה שגורם לנשים לא להעז ולהעט את הקצב, הוא הרבה פעמים העשור הזה שבו אנחנו גם מקימים משפחה, ולכן אני גם מאוד מסכימה עם מה שאמרה רבית קודם. אני חושבת שבסוף בסוף, בעשור הזה שמקימים משפחה, זה 30 ל-40 בערך, זה גם העשור שבונים קריירה. ובעשור הזה, גם במדינת ישראל של 2018, הרבה יותר שוויונית והמאוד ליברלית, אפילו בתוך מדינת תל אביב, המאוד ליברלית, עדיין חלק גדול, או רוב, ברוב המשפחות, התפקיד של ההורה הדומיננטי הוא התפקיד של האמא. ולכן כששני בני הזוג יוצאים לדרך, ולשניהם יש המון חלומות, והם היו מוכשרים, והם יצאו מ-8200, והם סיימו אקדמיה, הם יוצאים לדרך, ובפועל עדיין, ברוב המשפחות, התפקיד של ההורה הדומיננטי הוא התפקיד של האמא. וזה לא בא בלי מחיר, זה לא... אז קודם כל אחד, אני מכבדת גם את הבחירה הזאת, אני רק אומרת שבחירה באה עם תוצאה, אז אי אפשר אחר כך, אם זאת באמת הבחירה להגיד, אז למה אני לא מנהלת חברה? אבל בוא רגע דקה נשים שנייה אפילו את הבחירה של מי. בין שני בני הזוג, באופן טבעי זה מה שקורה, אוקיי? כשאני תמיד אומרת שיש את המקל הזה עם שני הפסים, שני הפסים הזה יש לו אבא ויש אמא, האבא יומיים אחרי ה... אחרי האירוע המרגש ביותר בחיים שלו חוזר לעבודה, והאם הרבה פעמים לא, ולוקח הרבה זמן עד שכן. זה דבר אחד. הדבר השני, ואני כאן אומרת גם לנו וגם לכל בעלי העסקים כאן, הדבר השני זה הארגונים עצמם, ופיונה דיברה על משרת אם. זה מונח שצמח כאילו בתקופה ליברלית, ברצון לעזור לנשים לשמור על קריירה יחד עם האימהות שלהם. והוא מונח בעיניי מאוד בעייתי, כי המונח האמיתי צריך להיות משרת הורי, ולא משרת אם, וארגונים צריכים שתהיה להם טולרנטיות לאבות ולאמהות בדיוק באותו אופן, וזה אומר שכשילד חולה בבית, גם האבא הסמנכ"ל יכול להישאר עם הילד שלו, כמו שהאימא יכולה להישאר עם הילד שלה, בדיוק באותו אופן. והדבר האחרון והלא פחות חשוב, זה הסביבה החברתית, ולא לתת יד למקומות האלה שבהם גם אנחנו חוות אותם, אבל לא פחות חשוב מזה הדור הבא, שנולד עם כל כך מעט עקבות, ואנחנו פשוט שותלים להם אותם בראש, ופשוט אל תסכימו יותר לוואטסאפ כיתתי, שנקרא אמהות. אל תסכימו יותר. כי גם יש לילדים שלכם בבית ספר אבות. אז... אבל מה ש...
אני... הנה, מיכל לא מסכימה איתי שוב. לא, לא, בכלל, אנחנו חושבת שאנחנו אומרות את אותם דברים, פשוט מנקודת, כאילו מנקודה אחרת, אבל המסקנה היא אותה מסקנה, ואני כן חושבת שאנחנו צריכים להמשיך לראות מודל לחיקוי, כמו כל אנשים פה, כי ככל שיש לנו יותר מודל לחיקוי, אנחנו יותר מצליחות יותר ריצות, כי if I can see it, I can be it, I can want it, כאילו, אם אני רואה את זה, אז כנראה שגם אני יכולה. אז אם אני רואה את מנכ״ל פייסבוק אישה, אז גם, כנראה גם אני יכולה, וכולי וכולי, וזה צריך להמשיך הלאה. הדבר היחיד שאני אומרת, זה שגם גברים צריכים לבחון את זה. זה לא רק, זה לא רק, זה לא רק, זה לא רק נשים, זה לא רק בעיה שלנו, זה בעיה של חברה. ובנוסף לכל המודל לחיקוי, המודל לחיקוי הזה שצריך לקרות, וכל העשייה שלנו וכולי וכולי, כן צריכה להיות הסדרה חברתית, חקיקתית וכולי וכולי. לא יכול להיות שרק נשים לוקחים חופשת הריון, חופשת לידה, אין מה לעשות. אם יש לך שני מועמדים בגיל 32, אחת בהיריון, אחת גבר, לא יעזור, אתה חושב, וואלה, לא בא לי שהיא תיעדר עכשיו, 4 חודשים, חצי שנה, שנה. סבבה? אבל אם גם הגבר היה לוקח חופשת לידה, אוטוס או בדיוק אותם, בדיוק אותם חודשים, ואז לא היה הבדל, ושניהם היו על קו הזינוק בדיוק אותו דבר, אז לא היה קושי. האם יש לזה השלכות כלכליות וחברתיות? בוודאי. האם אנחנו צריכים לבחון את הדברים האלה כדי שהם יהיו באותו קו זינוק? בוודאי. אני רוצה, תודה רבה. אנחנו טכנית זמננו time's up, כמו שאומרים, אבל שלב השאלה הזה אני רוצה. מדברים כמובן על ההייטק כקטר התעשייה, כמוביל התעשייה הישראלית. אתם חושבות שההייטק צריך להיות גם מוביל בקצה של השינוי החברתי הזה, והאם הוא מוביל את השינוי החברתי? אני אגיד שאני חושבת שההייטק צריך להוביל, אני חושבת שההצלחה הכי גדולה של ישראל תהיה אם ההייטק הישראלי לא רק יהיה מנוע כלכלי, אלא גם מנוע חברתי, והדבר הזה נכון לא רק לגבי נשים, זה נכון לגבי נשים ולגבי ערבים ולגבי חרדים. אין שום סיבה שהיום באחד מה... רגליים הכי משמעותיות של הכלכלה הישראלית לא יקחו הרבה יותר חלק. אין אפילו סיבה אחת קטנה שהדבר הזה לא יקרה. וזה התפקיד של כולנו לגרום לו לקרות. אנחנו צריכים לראות שמה את כל אחד מהמגזרים שנמצאים בישראל. דרך אגב, גם הפריפריה. ההייטק הישראלי הוא הרבה יותר מדי מרכז, והוא לא מספיק פריפריה. הפריפריה צריכה להיות שמה המגזר החרדי, הערבי, ובוודאי, בוודאי נשים. אז אני אוסיף למה שעדי אומרת. אני אומרת ש... לא רק שהיא חולה, היא צריכה, כי כמו שראינו את זה בצבא וביחידות, יש פה הרבה פתיחות ופחות חסמים, אם אנחנו נדע איך לנהל אותם, בשביל שבאמת ההייטק יהיה האמצעי לשלב הרבה יותר אוכלוסיות. זה אפשר לעשות את זה מרחוק, אפשר לעשות את זה בכל שעות היממה, אפשר לעשות את זה בכל הימים בשבוע, אפשר באמת שכולם ישתלבו באופן ובדרך שלהם לתוך התעשייה הזאת, ואפשר באמת לראות כזה כאחד האג'נדות המובילות של המדינה קדימה. אז אני רק אחזק אותם. אני לגמרי מאמינה שהייטק צריך להיות אחד המנועים. רק צריך להיזהר, לא לעצור בהייטק. יש עוד הרבה דברים במדינה, דברים טובים ומוצלחים. צריך גם הם, גם אותם להצטרף. ההייטק ללא ספק כמוביל, רק להמשיך הלאה, לא להישאר שם. אני חושבת שהייטק הוא סימפטום של חינוך. זאת אומרת, אנחנו רואים באקדמיה שנשים פחות הולכות למדעי המחשב וכו', יותר לביולוגיה, רפואה, משפטים וכו' וכו'. ברגע שזה ישתנה, זה ישפיע גם על ההייטק, אז כן, אנחנו צריכים לשנות בכל התחומים. בדיוק מה שרציתי לומר, שאנחנו בטכניון רוצים לראות את השינויים, המספרים יעשו את זה. אם במקום 18% מהסטודנטים יהיו סטודנטיות, יהיו לנו קרוב ל-50%, אז אני חושבת שאנחנו נראה דברים אחרים, פשוט זה יקרה. וצריך לעזור, זה מתחיל בחינוך של כולנו, בבתים, במערכת החינוך, בגישה, בהתייחסות, בתגובות, בלמה את חוזרת בשבע שלא יגידו לי דברים כאלה, ולראות יותר, כן, לראות יותר סטודנטיות שיבואו אלינו, ושיפרחו ויסגשגו עליו. אתם יודעים מה הבעיה הכי גדולה של הייטק בישראל? המשכורות הנמוכות. זה לא. לא, אין מספיק עובדים. על כל משרה שנפתחת, אין מספיק עובדים. אין מספיק מהנדסים בישראל. המנוע הזה, הקטר הזה, שהוא אחד העוצמות הכי חשובות של ישראל ושל הציונות, פיריד. אין לנו מספיק עובדים. אנחנו צריכים שמה יותר נשים.
תודה לכן, תודה לכולם, הייתי נפלאות.